שלום לכם, ולכן אתם צופים וצופות במשחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת. ייתכן שאתם מאזינים ומאזינות לנו באחד מערוצי הפודקאסט שבחרתם, אז יופי. בואו נתחיל מיד עם הכותרות של היום. בקנדה נמצאו שרידיהם של 215 ילדים במקום בו היה בית ספר, אליו נשלחו ילדי קהילות הילידיות שהופרדו ממשפחותיהם. חזרה אל העבר האפל של המדינה. בסרי לנקה, שריפה פרצה באוניית מסע שהובילה פלסטיק וכימיקלים. האם מאוחר מדי למזער את הנזק לבעלי חיים ימיים שניזוקים מהאסון הסביבתי? וגם מבצע משטרתי בינלאומי מתוחכם הביא למעצרם של 800 עבריינים מסביב לעולם. הכל בגלל אפליקציה אחת. איך עולם הסייבר משנה את עולם הפשע? שרידיהם של 215 ילדים, חלקם קטנים מאוד, נמצאו בקנדה, במקום שבו היה פעם בית ספר. בית ספר אליו היו שולחים את ילידי הקהילות הילידיות שהופרדו בכוח ממשפחותיהם. הגילוי המזעזע הזה עורר מחדש את הדיון על ההיסטוריה האפלה של קנדה. דוקטור מיכל סגל ארנולד, עורכת דין ומומחית לאוכלוסייה הילידית בצפון אמריקה, איתנו בעניין הזה, שלום לך. שלום רב עמנואל. אז בואו נתחיל באמת בקצרה במה מדובר, מה מצאו בדיוק, איפה ואיך ידעו לשייך את זה לקהילות הילידיות. נמצאו שרידים של 215 ילדים, כפי שאת אמרת, ליד בית ספר שנועל על ידי הכנסייה הקתולית בקנדה, בתשקולום באים, אני לא טועה. ידעו שזה ילדים אינדיאנים, כי את יודעת, אלה הילדים היחידים שנלקחו מהמשפחות שלהם, כמו שאמרת, בכוח, בכל מקרה ללא הסכמה, גם ללא ידיעה לאיפה הם הולכים. מעבר לזה, אני מניחה גם שעשו בדיקות DNA, אני לא יודעת, לא דיברו על זה, אבל ייתכן שגם עשו בדיקות DNA. כן, עכשיו, בואי כן. נדבר באמת על, על, על בתי ספר האלה שפעלו בין השנים 1883 עד 1996, אם אינני טועה? יש מה שנקרא Indian Schools גם היום, אבל זה כבר לא, נגיד, בשנות ה-70 נפסקו התהליכים האלה של לקחת את הילדים בכוח מהמשפחות. שנות ה-70, זה לא כזה... זה לא כזה מזמן, כן, נכון, בדיוק. זה לא כזה מזמן. דקת, נכון, נכון. אני חקרתי בזמנו את התנועה האינדיאנית שפעלה משנת 1968, והפעילות שלה הביאה בין השאר להפסקת המעשים הנוראים והנפשעים האלה נגד האוכלוסייה הילידית. הפעילות החינוכית כביכול זאת הייתה עוד צעד בפעילות של הממשלה הלבנה כלפי התושבים הילידים בקנדה. אגב, אותם דברים קרו בדיוק בארצות הברית. זו הייתה דרך שלהם למעשה להוריד את מה שהם ראו כמכשול במאמץ של המשתלט על כל האדמות בקנדה ובארצות הברית על ידי הממשלה האמריקאית. עשו כל מיני דברים במהלך השנים. השמורות זה דבר מאוד ידוע, הרבה אנשים יודעים על השמורות. פחות אנשים יודעים על המאמצים החינוכיים או החינוכיים כביכול. ילדים נלקחו מהמשפחות שלהם. יש תמונות שמראות את הילדים האלה מגיעים לבתי הספר האלה. הם מגיעים בתלבשות מסורתיות, עם שיער ארוך, עם נוצות בשיער, עם בגדים ארוכים, עם את יודעת מסורתיים. ורואים תמונות אחרי שהם הגיעו, שערם גולח, בגדיהם נשרפו למול עיניהם, והיה מאמץ להפוך אותם כאילו לאנשים לבנים. ב-2015 זה הוכר כג'נוסייד תרבותי. נכון מאוד, נכון מאוד, כן, זה הוכר כג'נוסייד תרבותי. זאת אומרת, אפשר להסביר, ג'נוסייד תרבותי זה בעצם לנסות למחוק לחלוטין תרבות אחת כדי להחליף אותה בתרבות אחרת שלטת. נכון מאוד. ואני לא יכולה שלא לחשוב על מה שאנחנו מכירים היום כמחנות לחינוך מחדש בסין, שמופעלים על ידי, על האויגורים. אני טועה בהשוואה, זאת אומרת, זה רחוק מאוד, יש משהו שם שאני מפספסת בהשוואה? תשמעי, המאמץ האכזרי הזה, לקחת בן אדם מהסביבה שהוא מכיר, במקרה הזה ילדים מהמשפחות שלהם, להעביר אותם לסביבה לא מוכרת לחלוטין, שאלו אותי אנשים ממה הם מתו, אני מעריכה שחלק מהמוות הוא בגלל שברון לב, ילדים לוקחים אותם גם בגיל קטן מאוד, סיפר לי בן אדם שאני פגשתי בשנות ה-90, שהוא עבר דבר כזה, לקחו אותם מהבית שלו, הוא הגיע למקום הזה, הפשיט אותו מהבגדים שלו, גילחו את שער ראשו, גרמו לו
פשוט להתנתק מכל מה שהוא מכיר. זה לא רק ברמה התרבותית, זה גם ברמה האישית, המשפחתית. הוא לא ראה את אמא שלו המון שנים. ניסו פשוט להפוך אותם לאנשים אחרים. את יודעת, ב-1900, בארצות הברית, היה שר חינוך בשם ריצ'רד פרט, הוא אמר שתוך 6 שנים הוא פשוט יהפוך את כל האינדיאנים ללבנים באמצעים חינוכיים. זאת דרך של, דרך מאוד אכזרית לנסות ולהפוך אנשים למה שהם לא. העניין הוא שהניסיון מוכיח שזה אף פעם גם לא מצליח. אין סיכוי שבן אדם ישכח את מי שהוא היה. את יודעת, יש לנו את הזהות שלנו, זה גם לא עובד, וזה כל כך אכזרי, זה פשוט מזעזע. את גם אומרת, את גם... היה אסור להם לדבר את השפות שלהם. זהו, את אומרת, היה אסור להם לדבר את השפות שלהם, ולהתלבש כמו שהתלבשו בבית, וזאת אומרת, להיות מחוברים, סליחה, לכל דבר שבו הם נולדו, ואת אומרת, אולי הם נולדו, הם מתו חלק משברון לב. אפשר גם אולי להניח שחלקם מתו מהזנחה, כי כאשר אתה מתייחס לילדים, לא כאל בני אדם, בפני עצמם, אלא כאל איזה אובייקט שאתה רוצה לפלס למודל שלך. רוצים לשנות אותו, כן? שרוצים לעצב אותו מחדש. אז ההזנחה באה די מהר. אני רוצה לשאול אותך איך... את יודעת גם ש... כן, בבקשה. לא, תמשיכי את. יש סיפורים שאני שמעתי מאנשים, וזה גם דברים שהונצחו. הגיעו מסוקים, בקנדה זה היה במסוקים, בארצות הברית לקחו אותם בדרך כלל באוטובוסים, ברכבות. בקנדה הגיעו מסוקים, אז תחשבי על הטראומה, אנשים חיים להם בשקט בבתים שלהם. מגיעים מסוקים, פשוט יורדים מהשמיים, ולוקחים את הילדים מהבתים. תחשבי על הטראומה הזאת לכל המשפחה. תחשבי על הטראומה לילדים, שפשוט ברגע אחד נלקחים מהמקום שהם מכירים, אל מקום שהם לא מכירים, ואת יודעת, זה לא רק הזנחה, יש גם ידיעות מבוססות על כך, שהכמורה, אנשי הכנסיות, התעללו בילדים האלה באופן מיני וגם באופנים אחרים, ולא יודעת אם את ראית, ראש הממשלה של קנדה, ג'סטין טרודו, ביקש מהכנסייה לקחת אחריות על הדבר הזה. הוא לא אמר את המילים בפירוש, אבל יודעים בפירוש למה הוא מתכוון. הייתה שם פשוט התעללות, ממש התעללות. המעשים הנוראים האלה שאת מתארת אותם, כולל ההגעה במסוקים לבתים של אנשים, זה, אנחנו יודעים עד מתי זה נמשך? זה באמת עד שנות ה-70? זה נמשך עד שנות ה-60. עד שנות ה-60. ואנחנו יודעים, בזמנו היו קולות שניסו לקום נגד זה, אם היה איזה ויכוח בתוך הממשלה? את יודעת שבסוף המאה ה-19 נאסר על אינדיאנים לקיים את הטקסים שלהם. זאת אומרת, במדינות דמוקרטיות כביכול, שיש בהם חופש של, את יודעת, חופש של כל, של דעת, של ביטוי, של הכל, עליהם נאסר לקיים את הטקסים שלהם. עד 1968 בארצות הברית ובקנדה גם בסמוך לאותה שנה, נאסר עליהם, ורק בשנים האלה, 1978, הממשלות ביטלו את האיסור הזה. זאת אומרת שעד סוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, האינדיאנים בכלל לא הרגישו שהיה להם קול להתנגד למה שעשו להם. הם פשוט קיבלו את זה כי לא הייתה להם ברירה אחרת. סגרו אותם בשמורות, העבירו אותם בבת אחת את יודעת, תזונה מאוד בריאה של צייד ולקט, לתזונה הכי לא בריאה שיכולה להיות, קמח לבן, גבינה לבנה, דברים כאלה, שברו אותם מכל, בכל צורה. בסוף שנות ה-60 קמה התנועה הזאת, American Indian Movement, וניסתה לשנות. הייתה אז תקופה בארצות הברית ובקנדה של עמידה על זכויות, אז גם הם נעמדו ודרשו את הזכויות שלהם. ואז התחילו באמת להפסיק את ההתעללות הזאת, ולהחזיר לאט לאט את הזכויות. זכות בחירה לא הייתה להם עד שנות ה-60 בקנדה ובארצות הברית. כך שאנחנו מדברים על אוכלוסיות מאוד מוחלשות, שניסו פשוט למחוק בכל מיני צורות. בארצות הברית ובקנדה לא היו רציחות עם מאוד גדולות, למרות שהיו מקרים מסוימים בסנט קריק בארצות הברית, בוונדדני בארצות הברית, במקום מסוים בקנדה, היו מקרים של רצח של מאות אנשים. אבל זה לא היה ככלי שהשתמשו בו בדרום אמריקה, למשל. אבל הניסיונות אחרים, ניסיונות אחרים, פשוט לחוק אותם, והניסיון החינוכי הזה הוא באמת ניסיון מאוד נרחב שגרם לתוצאות נוראיות. תחשבי, היו שם ילדים במשך עשרות שנים שנתקו במשפחות והמסורת שלהם, וכמובן החברה הלבנה לא קיבלה אותם, אז הם נשארו מנותקים, גם החברה האינדיאנית וגם החברה הלבנה, לא היה להם מקום בעולם. וטרודו נכנס לתפקיד כשהוא מצהיר גם שהוא בא בעצם לפעול למען האוכלוסיות מיעוט במדינה. האם הוא באמת פועל בשטח? הוקצו תקציבים, אבל הם לא חולקו. האם ידעו עכשיו בקנדה להשתמש במקרה הזה המזעזע כדי לעשות שינוי, ואיזה שינוי צריך לעשות בעצם? תראי,
תראי, אני מאוד מקווה. ג'סטין טרודו, אפשר להגיד על הרבה דברים, אבל כוונות טובות יש לו. אני יכולה לספר לה שלפני שנתיים חצי, אני ביקרתי את החברים שלי בשמורת רוזו ריבר במניטובה, בקנדה. יש בעיות נוראיות. עכשיו תראי, הם לפני כ-15 שנה קיבלו רשות להקים בית ספר אינדיאני בתוך השמורה. ויש להם בית ספר אינדיאני, והם מנסים באמת להנחיל בחזרה את המסורת. הכספים להקמת הבית ספר הזה הגיעו כן לממשלה הקנדית. ככה שיש כאן כן ניסיון באמת אמיתי וכן לסייע. עכשיו, מאחר שמדובר בשנים ארוכות מאוד של הזנחה, שהביאו לבעיות קשות, בריאותיות, בעיות של סמים, משפחות מפורקות וכדומה, יש הרבה מה לעשות. אני מאוד מקווה שבאמת הם יצליחו. מה שאנחנו רואים כאן בתמונות, דרך אגב, זה תמונות מאוד אופטימיות בעיניי, כי רואים כאן התאגדות, ורואים כאן עמידה על הזכויות, ורואים אנשים שמגיעים בתלבושות המסורתיות שלהם, בטפים המסורתיים שלהם, רואים גם את העירוב של בגדים מסורתיים אל מול בגדים תלת של עכשיו, שזה באמת מייצג את החיים האינדיאנים היום בקנדה ובארצות הברית. אנשים חיים גם את זה וגם את זה. אני מאוד מקווה שהדבר הזה ייתן דחיפה לתיקון העוולות ההיסטוריות ולתיקון העתיד. כמובן. בהחלט, דוקטור מיכל סגל ארנולד, תודה רבה לך על ההסברים האלה. תודה רבה לך, עמנואל. עכשיו לאסון האקולוגי החמור בסרילנקה, לאחר שמחלות הנושאות חומרים מסוכנים נפלו למים, הממשלה המקומית הורתה על איסור דייג ברצועת חוף באורך כ-80 קילומטרים מחשש לזיהום. נערכים גם לאפשרות של דליפת דלק מהספינה שעלתה באש, ויש גם את בעיית הכימיקלים והפלסטיקים שבתוך האונייה הזאת. איתנו בעניין הזה תמי גנות רוזנשטרייך, סמנכלית מדיניות ואסטרטגיה באדם טבע ודין, שלום לך. שלום. בואי תספרי לנו עד כמה הנזק גדול, או עד כמה חוששים שהנזק יהיה גדול בעצם. אז באמת כבר עכשיו מתייחסים לאסון הזה כלאסון האקולוגי הימי הגדול בתולדות סרילנקה. באמת מדינה עם הרבה דגים שהים הוא מאוד מאוד מרכזי בה. מדובר, מקרי זיהום קשה מהסוג הזה בים, הם בעצם מביאים גם לזיהום מתמשך. באמת, זה לא משפח חושפים וגמרנו, אלא בעצם זה חומרים שנשארים בשטח ומחלחלים ונכנסים לתוך כל המערכת האקולוגית, זאת אומרת, שכפה אחר שכפה, נשארים בזמן, וכמו שאמרת בפתיח, זה באמת גם אירוע מתגלגל, זאת אומרת, עכשיו וכל יום יש איזשהו היבט חדש, יש את הפגיעה של את השריפה הארוכה ואת ההתפזרות של החומרים מהמכליות, וכרגע יש חשש גם לדליפת דלק לפי צילומים לוויינים. זאת אומרת, יש כאן באמת משהו שהולך ומתמשך והולך ומחריף. כבר הנזק עכשיו הוא ניכר, כמו שהזכרתי את הנושא של הפסקת הדייג, אבל באמת גם בעלי חיים מתים מגיעים לחוף, יש חלקיקי פלסטיק. אז זהו, בואי נדבר על חלקיקי פלסטיק, כי בדרך כלל כשיש אסון מסוג הזה, זה אוניית מסע שנתקעת איפשהו, אז החשש הראשון הוא דליפת דלק, ואז עברו כמה ימים, הדלק לא דלף, אז אנשים נרגעים, אבל א', כמו שאמרת, זה לא יצא מכלל סכנה, ב', בינתיים יש את כל החומרים האלה, הכימיקלים והפלסטיקים, המיקרופלסטיקים, שהם כבר פוגעים בבעלי חיים ימיים במים ועל החוף, ואלה גם נורא קשה גם לאתר ולפנות, נכון? לנקות. אנחנו נכון. מדברים פה על, נכון. על תהליך ארוך טווח. זה נכון לחלוטין, כשיכולות להיות גם השפעות משניות, זאת אומרת, מדאגה מגפן חומצי בשלב מאוחר יותר בתוך המדינה וכולי, זאת אומרת, זה באמת משהו שמתמשך. לגבי הפלסטיק, חשוב מאוד אגב לשים לב, פה זה מאוד מאוד ויזואלי, ואנחנו רואים ממש את האימפקט, אבל באמת הנושא של זיהום של מיקרופלסטיק וחלקיקי פלסטיק, הוא בעיה אקוטית, גם בישראל יש המון חלקיקי פלסטיק, אנחנו צורכים חלקיקי פלסטיק, כשאנחנו אוכלים בעצם אוכל ובמזון שלנו יש חלקיקי פלסטיק, וזאת בעיה מאוד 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 חמורה שמאוד קשה לטפל בה,
ומה שברור זה שצריך קודם כל להיגמל באמת מפלסטיק חד פעמי. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים רגע למערכת כולה, ולא רק באסון הספציפי שקרה, אנחנו אומרים, האונייה הזאת בעצם הובילה חומרים, בין היתר, שנועדו לייצר שקיות פלסטיק, והדבר הזה, בפני עצמו... כלומר, אם לא היינו צורכים את השקיות פלסטיק האלה ואת החומרי פלסטיק, אז לא היינו צריכים להעמיס את כל הכימיקלים לתוך האונייה הזאת, וגם אם הייתה נתקעת, אז הסכנה הייתה הרבה יותר קטנה. לפחות אם היינו צורכים הרבה פחות, אבל יש באמת עומס אדיר על משאבי הטבע ועל הסביבה הטבעית שלנו ועל המערכות האקולוגיות הכל כך רגישות, שנמצאות גם תחת השינויים ברגישות האקלימית, ולתוך זה בעצם אנחנו מעמיסים על זה גם שימוש בדלקים פוסיליים, גם שימוש יתר בפלסטיק. יש היבטים מסוימים של פלסטיק שהם חשובים, אבל פלסטיק החד פעמי, אגב, בישראל במיוחד, נצרך באמת בכמויות אדירות, והנזק הוא... לא רק, זה לא רק נזק של מחבקי עצים, זאת אומרת, פגענו בדגים, יש באמת צב ים שנסחף מת וכולי, למרות שהתמונות האלה גם שוברות את הלב, אבל זה נזק שבסופו של דבר פוגע בנו. זה מגיע לתוך המערכות שלנו, לתוך הגוף שלנו, לילדים שלנו, אז זה נזק בפני עצמו, וכמובן שבאותו מקרה ספציפי, במקרה שאנחנו חוזים בו כעת, אז באמת, יש זיהום אדיר שכמו שאת אומרת יהיה מאוד מאוד קשה לנקות, ספק אם אפשר יהיה באמת לנקות את כולו, גם של החומרים הכימיים, החומצה השנקתית וכולי, וגם של חלקיקי הפלסטיק שהתפזרו. אז גם בפני עצמו זה מאוד מאוד קשה, וזה יכול להחמיר, גם יש בעיות בפינוי של האונייה בגלל מצב הים ומזג האוויר במקום. זאת אומרת, אנחנו נמצאים באמת, רואים נגד עינינו המחשה קשה, איך אנחנו... מתנהלים בצורה לא אחראית שמביאה לפגיעה בטבע ושמביאה באופן ממש מיידי לפגיעה בנו. ואגב, גם קראתי שלא שולחים כרגע מתנדבים לחוף בסרילנקה כדי לנקות את הפלסטיק, כי הם נמצאים בסגר בגלל הקורונה. אז בעיה על בעיה, וזה גורם לעוד בעיה, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה שאני בדרך כלל שואלת גם כשמתעסקים בנושא סביבתי כלשהו, זה איך אנחנו עדיין, נגיד גם לנו פה בתוכנית, לקח איזה שבועיים להגיע לזה. ובכלל, זה לא נושא שהוא בכותרות של כל עיתוני ומהדורות בעולם, למרות שהממשלות כבר התחילו קצת לאט יותר להפנים את חשיבות הנושאים הסביבתיים. למה אנחנו עוד לא שם? למה זה עדיין לא מספיק מעניין את רוב הציבור? למה זה לא מספיק... למה זה מרגיש עדיין כזה שייך? אוי, טוב, יש איזו ספינה, איזה נזק סביבתי ענק, אבל זה שייך לארגוני... לארגונים, כן, לארגונים הירוקים. למה? אז תראה, אז אני רוצה להתחיל דווקא מנקודה אופטימית שאני חושבת, וגם הזכרתי את זה קצת, אני חושבת שבאמת אנחנו בשנים, בשנתיים, שלוש האחרונות, עדים לתהליך של שינוי, שיש יותר התייחסות ויותר הבנה של זה, אבל אני מסכימה איתך שאנחנו רחוקים מאוד מהנקודה שבה היינו צריכים להיות מתוך הבנה של עד כמה האירועים האלה והדברים האלה משפיעים באמת על כל היבט והיבט בחיים שלנו. זאת אומרת, זה משפיע, אנחנו מסתכלים על סביבה, זה משפיע על הכל, זה משפיע על האוכל שאנחנו אוכלים, זה משפיע על הביטחון שלנו, זה משפיע על הבריאות שלנו, זה באמת משפיע בכל רמה. ואני חושבת שיש כמה סיבות שגורמות לזה, באמת, לחלק גדול מהציבור ולתקשורת להרגיש בעצם מרוחקים. הרוב הזיהום ורוב הנזק הסביבתיים, אין לו המחשה ויזואלית כל כך חדה כמו שראינו, כמו שאנחנו רואים בעצם בשבועיים האחרונים במקרה בסרילנקה, או כמו שראינו באסון הזפת שפקד את חופי ישראל לפני כבר הרבה שבועות. זאת אומרת, אחת לכמה זמן יש איזשהו אירוע באמת ויזואלי כזה, אבל בעצם הזיהום היומיומי, מה שנפלט מהארובות, מה שמרססים בשדות, הזיהום היומיומי הוא זיהום שאנחנו לא רואים ואנחנו גם לא יודעים לשייך אליו פנים. זאת אומרת, להגיד, הבן אדם הזה נפגע מהנושא סביבתי. זה לא מספיק מוחשי לנו ברוב המקרים. זה לא מספיק מוחשי. זה, בדיוק, זה דבר אחד במקרה. עכשיו, הרבה פעמים כשכן קורה אסון כזה, באמת קל לנו להסתכל על זה מרחוק. זה אסון שקשור לסרילנקה. היה אסון שקשור למפרץ מקסיקו. זאת אומרת, יש בזה משהו שהוא מאפשר לנו את התחושת ביטחון הזאת, כאילו אנחנו מסתכלים על משהו שקורה למישהו אחר. אבל בסיפור, לא רק הסביבתי, הסיפור העולמי הגדול ביותר כרגע זה הנושא של משבר האקלים. והנושא של משבר האקלים הוא באמת נושא שישפיע על ישראל, הוא כבר משפיע על ישראל, אנחנו כבר רואים את האימפקט של זה על ישראל. אבל ישפיע על ישראל בצורה כל כך חזקה, שבעצם זה ממש חובה גם לנבחרים, גם לנבחרי הציבור, גם לתקשורת, גם לציבור, באמת להתעורר ולהבין שכרגע אנחנו חייבים לפעול
כי המחירים הם כבר פה, זאת אומרת, אנחנו משלמים אותם, זה לא משהו עתידי, וזה לא משהו של מישהו אחר, זה כאן ועכשיו, וזה עלינו, כשהחדשות הטובות הן שאם אנחנו נפעל לתיקון, זה ישפר מאוד גם את החיים שלנו. בהחלט, תמי גנות רוזנשטרייך, אנחנו נשאר עם התקווה, ומודים לך מאוד. תודה רבה. תודה רבה. גורמי אכיפת חוק ברחבי העולם חשפו מבצע עוקץ מתוחכם שניהלו במשך 3 שנים, במסגרתו הצליח ליירט מיליוני הודעות מוצפנות שנשלחו בין פושעים בארגוני פשיעה מסביב לעולם. ההודעות הללו נשלחו באמצעות אפליקציית מחשבון פשוטה שהותקנה בסלולרים שנרכשו בשוק השחור. איתנו בעניין הזה עם עוד הרבה מאוד פרטים מעניינים, דוקטור הראל מנשרי, ראש תחום סייבר במכון הטכנולוגי בחולון, HIT, וממקימי מערך הסייבר של השב"כ. שלום לך. אהלן. אז בוא נדבר על הפעולה המשטרתית הבינלאומית הזאת, שהיא ממש ראשונה מסוגה, נכון? היא לא ראשונה מסוגה, אבל בקנה מידה כזה גדול ונרחב, יש כאן עניין חדש, ואני חייב לתקן אותך, וסליחה שאני אומר, האפליקציה הזאת היא לא פשוטה בכלל, זאת אומרת, יש כאן אירוע גם ב... דרך הפעולה של הפושעים, שהם חשבו שהם משתמשים ביישום שמגן עליהם מפני ניטור ועיכוב של גורמי אכיפת חוק. הם חשבו שזה מוצפן לחלוטין. נכון. הרבה יותר מהטלגרם. האמת שהם צדקו, זה באמת מוצפן. הרבה יותר מכל דבר אחר שקיים, אבל מה שהם לא ידעו, זה שמי שפיתח את האירוע הזה, היה למעשה מקור של ה-FBI האמריקאי. הסיפור הזה, כמו שאמרת, מתחיל כבר לפני כ3 שנים, ב-2018, כאשר נחשפה בקנדה, או לא בדיוק בקנדה, הייתה חשיפה בכל צפון אמריקה של רשת שעשתה שימוש במכשירים די דומים, זאת אומרת, העיקרון דומה, רשת שנקראה Phantom Secure, שהשתמשה במכשירים מוצפנים. והבסיס של המכשירים ההם היה על הבלקברי, החברה הקנדית, שהיום היא למעשה חברה כבר לא קנדית כבר די הרבה זמן. וכאשר הועמדו לדין ראשי הרשת ההיא, שחילקה לכל מיני פושעים או מכרה לכל מיני פושעים מכשירים מוצפנים, ה-FBI האמריקאי הצליח לשים יד על אחד ממפתחי התוכנה ההיא, זה גם תוכנה וגם חומרה, והציע לו הצעה שהיה לו קשה מאוד לסרב לה. זאת אומרת, במקום ללכת לכלא להרבה מאוד שנים, בוא תעבוד עבורנו, גם תקבל הרבה כסף, וגם תפתח תשתית מוצפנת חדשה, שאפשר יהיה למכור אותה להרבה פושעים מסביב לעולם, ואנחנו נשלוט בה למעשה. זה הרעיון שאומר... עכשיו, במילים אחרות, אנחנו מדברים על טלפונים שיש להם רק את האפליקציה הזאת, נמכרים בשוק השחור, ובעצם מי שמכר את הטלפונים הראשונים, ואז עבריינים מכרו את זה אחד לשני, זה ה-FBI והמשטרה האוסטרלית, נכון, בסיוע של עבריינים שעשו איתם דיל. ה-FBI עשו כאן תרגיל מאוד מאוד יפה, וכל המערכת הזאת שנקראת אנום, כמו שאמרת, זה בדיוק, זה טלפון סלולרי שיקרו ממנו למעשה את כל היכולות. הוא לא יכול להתקשר אפילו. הוא לא יכול לעשות כלום למעט הוצאת, נקרא לזה שיחות צ'אט שכולל גם מדיה, מוצפן מקצה לקצה. רק לאותו טלפון בדיוק. בדיוק, רק ברשת הזאת, רק לטלפון שנמצא באותה רשת, באותו אנום. והדבר הזה עבד עבור אותם פושעים למשך הרבה זמן. להבנתי, ממה שאומרים במסמכי בית המשפט בארצות הברית, החשיפה, ואומר את זה גם ראש המשטרה האוסטרלית, החשיפה, המועד של החשיפה נקבע כנראה מכיוון שהייתה כנופיית פשע באוסטרליה שתכננה לבצע פיגוע במסגרתו לחסל משפחה שלמה, הורים, ילדים וכדומה. כן, אז הגיע הזמן להתערב. נכון, ולכן עכשיו, מה שאנחנו צריכים להבין זה, מדובר על איזה 800 אנשים שנעצרו בעשרות מדינות, אבל אלה לא כולם עבדו ביחד על איזה פשע מאורגן, אותה רשת סמים. זה מלא קבוצות של עבריינים שכולם השתמשו בתוכנה הזאת. סינדיקטים שונים, כמו שאומרים את זה בבית המשפט בארצות הברית, סינדיקציות פשע,
למעשה מדובר כאן על באמת הרבה מאוד ארגונים שכולם עשו שימוש באותם מכשירים מוצפנים מקצה לקצה, אותם מכשירים שנראים על פניו באמת רעיון אולטימטיבי להתחמק מזרועות החוק ומהיכולת לתקשר. וכאן צריך להגיד עוד דבר, ב-2020 משטרות באירופה, בבלגיה ובהולנד, עד כמה שאני זוכר, למעשה חשפו וסיכלו עוד רשת מוצפנת ששימשה ארגוני פשע באירופה. והדבר הזה גרם להגירה של עוד קבוצות פשע לכיוון אותו פטנט, לכיוון אותו פתרון הצפנה שהאנום נתן להם, וזה צירף עוד לקוחות לגורמי האכיפה. אז זהו, מי הלקוחות? זאת אומרת, יש בעולם הפשע יש כמה סוגים, ובדרך כלל יש גם קשר וזיקה בין הדברים. נגיד יש סחר בסמים, יש סחר בבני אדם, יש קבוצות של אנשים שהעבודה שלהם זה להתנקש. יש משפחות פשע של פעם כאלה, שאנחנו מדמיינים את הזקן בבית שנותן את הפקודות, או זה סתם, אני רואה יותר מדי סרטים. ואז, האם כל עולם הפשע עבר לעולם הסייברי הזה, או שיש עדיין את הבורר של פעם? אני אגיד לך דבר כזה. קודם כל, זאת שאלה שאני לא יודע אם יש מישהו שיודע לתת תשובה בכיוון. אבל אני אגיד ככה. אחד, זה נתן פתרון כאן גם לאלה שעסקו בפשעים של פעם, וגם לאלה שעוסקים בפשעים של היום. אבל אם את כבר שואלת על עולם הסייבר והפשיעה, צריך לבוא ולומר שבשנה האחרונה אנחנו רואים עלייה מאוד מאוד גדולה בהגירה של פושעים מכל מיני כיוונים, שיש להם יכולת והם לא חוששים ולא נרתעים מטכנולוגיה, לעבור לעולם הסייבר. השנה האחרונה, שנת הקורונה, גרמה לכולנו לעבוד מרחוק. זה יגדיל את משטח התקיפה, וזה מאפשר להרבה מאוד פושעים שיש להם יכולת כזאת, ויש להם גישה לגורמים שיש להם יכולת קיברנטית, לפעול גם בעולם הסייבר. כן, כל הכופר שאנחנו מכירים למשל. עכשיו, בעיקרון פיגועי כופר נקרא לזה, כי זה ממש, האמריקאים היום מתייחסים לזה כאל פיגוע טרור. הם הכריזו על זה לפני שבוע, שהם עכשיו רואים כל נושא הכופר האלה, פיגוע לכל דבר ועניין, וככה הם גם יפעלו נגד הפושעים הללו, והם עושים הרבה מאוד עבודה. יש כאן, אנחנו מכירים את הסיפור הזה כבר כמה שנים, למעשה למעלה מחמש שנים, אנחנו מכירים תוכנות כופר ואירועים כאלה. ב-2017 היו שני אירועים מאוד מאוד גדולים, שדרך אגב בוצעו על ידי מדינות. כן, על הנמל ב... הנמל, הסיפור עם הנמל זה סיפור שמתחיל על ידי רוסיה, אבל חודש לפני זה היה אירוע שבוצע על ידי קוריאה הצפונית, שקוראים לו וונאקראי, שתקף את כל העולם למעשה במניפה רחבה, בלי להתכוון ספציפית לאף אחד, אלא מי שלא היה מוגן נפגע. אבל זה, כמו שאמרת, זה פעולות של מדינות. אני רוצה להישאר אצל עבריינים. אבל יש כאן פושעים שמבצעים. ודרך אגב, יש מדינות שמבצעות פשעי מחשב, כולל אירועי כופר, תוך התחזות לעבריינים. דיברנו על קוריאה הצפונית, גם איראן עושה אירועים כאלה, מדינות שרוצות להכניס כסף למדינה. וקשה לפעמים להבדיל בין אירוע שהוא אירוע מדינתי לאירוע שהוא פשע חד משמעי, צריך לבוא ולחקור את האירוע לעומק כדי להבין. אני רוצה לסיום גם לשאול אולי עכשיו שאנחנו מבינים שמצד אחד יש פעילות סייברית של הפשיעה המאורגנת בעולם, וגם המדינתית מאוד רחבה, כי זאת הזירה היום, ומצד שני, כשיש מבצע משטרתי כל כך מוצלח, אבל שעבריינים יודעים עכשיו שהם נפלו בפח של ה-FBI ושל המשטרה האוסטרלית, האם זה לא יגרום להם לחזור לדרכים של פעם, דרך יונה אולי להעביר מסר, או לשלוח איזה צעיר לרוץ? אז קודם כל, תשמעי, בסוף, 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 איך אומרים, אנחנו לא נחזור לעבוד עם חרוזים, אנחנו בעולם טכנולוגי שרץ קדימה. וכל הזמן מחפשים ומפתחים עוד דרכים, והם ימצאו דרכים. וגם גורמי האכיפה למיניהם, בין אם זה גורמים מדינתיים, בין אם זה גורמים שעובדים מול פושעים, כן. מחפשים דרכים כדי לתפוס אותם. אני מניח שלא יחזרו כל כך מהר ליונה דואר, כי יונה, את יודעת, אפשר גם לעשות ממנה יונה על האש בכל מיני מקומות. זה יותר, זה יותר מדי משעשע אותנו, הסיפור הזה. דוקטור אראל מנשרי, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה שהזמנת אותי.
בשמחה רבה, ותודה לכם שצפיתם ובאנו, וגם שהזנתם לנו באפליקציות הפודקאסט השונות. תודה רבה לכל האורחים והאורחות שהיו פה. אנחנו נתראה בשבוע הבא, ואם תרצו בינתיים, כנסו לערוץ היוטיוב שלנו, משחק חוץ, ערוץ כנסת, שאתם תראו את התוכנית הזאת ואת התוכניות הקודמות שהיו וגם יהיו. להתראות.